עדן, בואי תסבירי לנו מה כתוב פה. יובנטוס. בדיוק. ותראי לנו את הסמל שלהם. זה? כן. וזה. מה מצויר על הסמל? זברה. איפה היא תראי? והנה שם. כן. ותגידי, איזה שם עוד יש ליובנטוס? הוא שכחתי. נו, הנה, הוא כתוב פה. אז אני לא זוכרת. איך אומרים באיטלקית שחור ולבן? ביאנקו. ביאנקו. לא, תגידי בלחש. אבל זה לא הוגן. אבל ככה אני אדע. ביאנקונרי. ביאנקונרי. עכשיו כולם ידעו מה. זה לא הוגן. אז תגיד חלש. ביאנקונרי. זה חלש. ביאנקונרי. טוב, בואי תסבירי לנו. מה את עוד רוצה להסביר על יובנטוס? שהסמל שלהם זברה, ולמה תמיד הם מנצחים? אבל הם לא תמיד מנצחים. למה? כי הם קבוצה טובה, אבל כל קבוצה מפסידה מתישהו. אבל את עדיין אוהבת אותם, נכון? כן. ברור. הם עדיין קבוצה טובה. נכון. ועדיין הם מנצחים את אינטר. נכון, הם ניצחו את אינטר. את יודעת, כשהם שיחקו נגד אינטר, מי הכניס ליובנטוס? מי ניצח את אינטר? דל פיירו. ותנחשי מי עוד? בופון? מה פתאום? בופון הוא שוער. הוא יכול, אבל הוא לא מכניס שערים בדרך כלל. בופון, דל פיירו ומי עוד? תנחשי. בגלל זה גן? כן! קודם דל פיירו ואחר כך טרזגייב, קיה. פעם דל פיירו, פעם טרזגייב, דל פיירו, טרזגייב. נכון, כי הם השחקנים הכי טובים בעולם, נכון? נכון. ומי אני עוד? כבר יודעת את זה. אתה יודע, בטלוויזיה ראיתי שטוטית מצא עיתון וכתוב בו, איך קוראים לשחקנים האלה? כתוב, שמעתי שהיא אמרת שהיא קוראת את הספר ושמעתי שכתוב יובנטוס. כן, והיית שמחה? כן. נכון שאת מאוד רוצה לראות משחק של יובנטוס באמת, לא בטלוויזיה? כן. כי בטלוויזיה ראית כבר הרבה, את תמיד רואה, נכון? נכון. אבל ראיתי פעם אחת וראיתי גם, וטוטית סובבה את העיתון ואז התמונה הפכה להיות אמיתית ויובנטוס שיחקה. כן. זה בטח חלמת.